ריח מהיציאות זה בגלל שאנחנו אוכלים והאוכל לא מתעכל לנו. האוכל עובר מאוד מהר למעיים. הרי איך קיבה רגילה של אנשים רגילים עובדת? בדרך כלל כמו מכונת כביסה. הקיבה שלנו בנויה כמו מוח בפנים, עם הרבה רבדים. והם כל הזמן עובדים ככה בשפשוף, הם שוחקים את האוכל, ואז האוכל השחוק יחד עם החומציות של הקיבה עובר הלאה למעיים. ואז זה מתעכל, ממשיך להתעכל במעיים. עכשיו אצלנו יש דאבל אקשן, גם אין לנו ממש קיבה, כי הקיבה מאוד קטנה, וגם החומציות שלנו היא מוגזמת. עכשיו אנחנו בולעים את האוכל, אין מה שישחק אותו. אם אנחנו לא עושים ממש טוב או אוכלים אוכל מאוד רך, אז הוא לא ממש מתעכל. הוא עובר מהר למעיים, שגם הן מקוצרות ואין לנו כל כך מעיים, ואז הוא יוצא החוצה די לא מעוקל. אז יש ריח ויש גזים, כי תהליך העיכול שלנו יותר מורכב. בקיצור, אין מה לעשות. העניין הזה של הגזים משתפר עם השנים. אפשר לקחת פרוביוטיקה, זה קצת עוזר. אפשר לקחת כל מיני כדורים, גזיקס וכל מיני כאלה טאמס. יש כל מיני שגם עוזרים נגד החומציות, שאומרים שהם קצת עוזרים. עוד לא פיצחנו את העניין הזה. אני העליתי לכם פוסט בקבוצה בחוכמת ההמונים על הנושא של שירותים וריח. ראיתי שאנשים התייחסו, תקראו אותו. זה כל מיני טיפים איך להתנהל עם העניין הזה של הריח, אבל אין לנו הרבה פתרונות לצערי. מי שעשתה ניתוח לפני שבוע, פשוט לאכול דברים רכים, לאכול מרקים, לא להתחיל לאכול מרקמים קשים. הרי זה כולנו בניסוי וטעייה. הקיבה שלי והקיבה שלכם זה לא אותו דבר. כל אחד מאיתנו הוא יצור אחד, הוא בריאה אחת של אלוהים. כל אחד מתנהל אחרת. יש כאלה שאחרי שבוע אוכלים מוקפץ, ויש כאלה שבקושי המרק עובר להם. אז פשוט לעשות ניסוי וטעייה, לנסות במרקמים רכים, נוזליים, לא למהר באוכל. בסדר? לאט לאט. אפשר ביצה רכה, אפשר מרק בטטה, אפילו לא להגיע לפירה, אלא מרק. מרק עדשים אדומות. עדשים חומות לא טוב, כי יש להם מעטפת מאוד קשה, סיבית, שהם לא מתעכלים טוב בקיבה. אז מרק עדשים אדומות. מרק ירקות. באמת להישאר במרקמים הרכים כדי שלא יהיו כאבים.